Musaf Amida, page 156b. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avoteinu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, האל העליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביל גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה, רב להושיע.